תודה רבה. אנחנו חזרנו לעונת הספורט, ג'ריב פה החלים. תודה על הכל. בחסות טיטולי רגיס. הכל בחוש הומור, אין שום מסר. מוקדש לליאור, מנהל שאוהב תשתיות של ג'ריבו. מוקדש גם לכולם, אבל במיוחד לליאור. הבריאות חזרה, מצב רוח חזר. תודה על העזרה והתמיכה. סליחה על המילים שקצת יצאו לו במקום, אבל הכל הכי טוב. תראה מה אני אעשה בשביל להדחיק אותך. תודה רבה, מוקדש לליאור וכל הצוות, משפחתי, חבריי, ורק בריאות.